טוב, הרבה דיברנו ראש השנה וראש השנה, עשינו ספירת העומר, מתי מגיע ראש השנה, הנה, נמצאים בלילה האחרון של השנה. זה הלילה הזה, לילה האחרון של שנה תרשי על ד' תחילי שנה וכלילותיה. אוהו, כמה קללות הן. מחר, בעזרת השם, הלילה הראשון של השנה, תחל שנה וברכותיה. הנה, יום הדין, דיברנו, יום המשפט, נשאר לנו פחות מ-24 שעות, שכבר שנת תשע"ד תהיה מאחורינו, תשע"ה תפרוס את כנפיה, ומי יודע מה היא תטמון בחובה, מה יהיה כתוב, מה הקדוש ברוך הוא כותב, מה נכתב, אבל בידינו הדבר. עדיין לא מאוחר, עדיין אפשר לשנות, עדיין ידנו על העליונה. הגמרא אומרת, בראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. הגמרא מביאה שלושה פירושים. מה זה כבני מרון? פירוש אחד, אומרת הגמרא, כבני אמריה, כמו הכבשים, כשנכנסים דדיר להתעשר, אז פותחים פתח קטן, ומוציאים אחד אחד, אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, סופרים, עשירי, צובע אותו בסקרה, צובע אותו בחוט אדום. זה כבני אמריה. הפירוש השני אומר את הגמרא מה זה כבני מרון, כמו מעלות בית חרון. שמה, נמצאים שמה במעלות בית חרון, העלייה במעלה ההר, אין שני מיני, שתי מכוניות לא יכולות ללכת בנתיב אחד, גם לא בשוליים, רק אחד. השני יכול למטה להתרסק. זה כמעלות בית חרון. ככה כל אחד ואחד בראש השנה עובר לפני הקדוש ברוך הוא. היוצר יחד ליבם ומבין את כל מעשיהם. והפירוש השלישי אומר את הגמרא, כחיילות בית דוד. כמו החיילים של בית דוד המלך. ככה עושים ספירת מלאי, אחד אחד. מה הגמרא מספרת לנו סיפורי מעשיות? בשביל להסביר לנו מה זה כמעלות בית, מה זה כבני מרון? אתה רוצה להגיד לי כבני מרון שכולם אחד אחד? תגיד. כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא אחד אחד. לא מספיק להגיד לי שכבני מרון זה אחד אחד. כללי, שלוש דוגמאות. דוגמה אחת לא מספיק. אבל אני לא יודע שכבני מרון שכבשים שנכנסים לדיר אז הם מתעשרים אחד אחד. מה, אני לא יודע את זה? היה אומר רבי יצחק בלזר, הגמרא לא מספרת סיפורי מעשיות. הגמרא באה להגיד לך איך זוכים בדין. עצות. רוצה לזכות ביום המשפט? בוא אני אתן לך כמה טיפים. דבר ראשון אומרת הגמרא, כבני אמריה, כמו הכבשים שנכנסים לדיר. כבשים שנכנסים לדיר, איזה כבש יצליח להיכנס ככה? איזה כבש יתחיל לצאת? יצליח לצאת ראשון. מי שהכי חזק, מישהו כזה בריון, יש לו קרניים מסולסלות ואלה שם הבינוניים, הוא יבוא וייתן נגיחה שם על יד הפתח, כולם יזוזו ויעזור לו מעמוד הסיפים והוא יקרב ויצליח. מי שהכי קטן, הוא יברח, הוא יראה את הגדול מגיע ואז הוא יברח. בראש השנה הגמרא אומרת בדף ח' מלך לציבור. מי נכנס תחילה לדין? מלך. למה? אומרת הגמרא כיוון שבמקמא דליפוש חרון אף, לפני שיהיה חרון אף, כשיש עוד אנשים מגיעים ועוד אנשים מגיעים, והקדוש ברוך הוא רואה, יש עוד אנשים שלא עושים רצון השם, ועוד אנשים שעוברים על רצונו, ועוד אנשים, והסבלנות, והפגיעה, זהו. כמו שאבא אומר לילד שלו, יש לי סבלנות. יש, יש. ממשיך, וממשיך, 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 וממשיך. באיזשהו שלב הסבלנות כבר גולשת, זהו, זה גולש, אז כבר צריך לקבל את העונש שלו. ככה הקדוש ברוך הוא, יש סבלנות. אבל אם אדם מגיע ככה כבר בא בסוף היום, גם אם באמת אתה בינוני, לא מגיע לך להחמיר לך בעונש שלך, אבל אתה הגעת מאוחר. אתה יודע לכמה אנשים ויתרנו, אנחנו כבר לא יכולים לוותר כל כך הרבה. זהו. נגמרה המכסה. זהו, נגמרה המכסה, זהו. מה שהיה, היה שנה הבאה תבוא מוקדם.
נו, אז איך מגיעים מוקדם? בראש השנה צריך להגיע מוקדם. מי שמגיע מוקדם ביום המשפט, ביום הדין, אז יש לו זכות שהוא יצא זכאי בדין. איך מגיעים מוקדם? שחזק. עכשיו... זה דינה קשייה, ראשון הזוהר. דינה קשייה, ביום השני דינה רפייה. אבל להגיע מוקדם ביום הדין. איך מגיע עם מוקדם? מי שחזק. בוא תחתוך עוד מצווה, תעמיס עוד מצווה, תחתוך עוד שירות תורה, עוד חסד, עוד הארת פנים, עוד ועוד. תגיע, תעמיס על עצמך, החזק. זה הדבר הראשון. הדבר השני, הגמרא אומרת, מעלות בית מרון, מעלות בית חורון, שם, זה לא תלוי מי חזק מי לא חזק. בכביש מי שמגיע הראשון, הוא תפס את המסלול, מה אתה רוצה? זה לא קשור. גם אם פספסת, וגם אם תגיד, מה, אני לא נולדתי לרבי שמעון בר יוחאי, ואני לא, לא משנה מי אתה ומה אתה. תבוא ראשון, תתייצב, אין לבוא אל המלך בלבוש שק. אבו דרעם אומר, למה אנחנו אומרים בתפילות של ראש השנה ביום הכיפורים, ובכן, תן פחדך, ובכן, תן כבוד לעמך, ובכן, יעל אזור הזה, ובכן, למה אומר ובכן? הוא אומר, אומרים ובכן כדי שנזכור מה שהאסתר המלכה אמרה, ובכן נבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אסתר אמרה שלפני מלך בשר ודם, אם בן אדם מגיע כשהוא לא מוכן, לא קראו לך, ובכן, אבוא אל המלך אשר לא כדעת, אתה יודע השם ישמור, כאשר עבדתי, עבדתי. לכן אנחנו אומרים את התפילה הזאת, את הלשון הזאת אומרים בתפילות של ראש השנה, כדי שבן אדם יחרד. ובכן, תתכונן. איך אני אתכונן? תבוא מוקדם. תבוא מוקדם. תכין את עצמך מוקדם. אל תחכה לרגע האחרון. תבוא 10 דקות קודם, תקרא כמה פרקי תהילים. תבוא 10 דקות לפני תפילת שחרית. תבוא לתפילת שחרית, תקום מוקדם יותר, תתחיל לקרוא. זה, ובכן, זה הפירוש השני של הגמרא. הפירוש השלישי של הגמרא, חיילות בית דוד. כל חייל יודע, אם הוא משיג קשרים עם המפקד, הוא מסודר. יכול לצאת לחופשות, הוא מעלים עין, בסדר, חשף בשעריו, מעלים עין, יש לו קשרים. הכל הולך עם קשרים, לא רק בנעליים, גם למעלה, בדרגים הגבוהים. יש לך קשר, אתה מסודר. תעשה קשר, תתקשר עם הקדוש ברוך הוא. תפוס איתו קשרים. עכשיו הקדוש ברוך הוא קרוב. קרוב השם לכל קורא ולכל השם קרוב באמת. גם אם לא באת מוקדם, גם אם אתה לא חזק, אבל יש לי קשרים. אני מסודר. יש לי קשרים שם מבפנים, סדרים לי ומכניסים אותי מהדלת האחורית. ככה זה כל דבר, גם למעלה. אמרתי כמה פעמים, בשנים שעברו, שמעתי את זה מרבי אלעזר, עליו השלום. למה בראש השנה וביום הכיפורים אין מצווה לעלות לבית המקדש? 3 פעמים בשנה יראה כל זכור וכה. חג הפסח, שבועות וסוכות. ראש השנה, אין מצווה. לא צריך. תהיה פה בית שלך. למה אין מצווה? תראה כמה בן אדם סובל במשך השנה, כמה בן אדם צריך ישועות. יש לך יותר מזה מאשר שהוא יתפלל שם קרוב לבית קודש הקודשים, לפני שהוא יראה את הכהן נכנס ככה, יכתוב לו איזה פתק, פתק קטן, נגיד לאהרון הכהן, לפני שאתה נכנס ככה לקודש הקודשי ביום כיפור, תזכיר את השם הזה, הוא צריך ישועה, זה וזה, זה. תן לו שייכנס. לא, אין מצווה כזאת. למה אין מצווה כזאת? אין מצווה לעלות לראש השנה ביום הכיפורים. לך תראה את אהרון הכהן, איך שהוא שם עם בגדי הלבן, איך שהוא מקטיר את הקטורת, איך שהוא נכנס לפני ולפנים. עכשיו, הלשון של הזהורית שהייתה אדומה ככה מתחלפת ונהיית לבנה, אם יהיו חטאיכם כשנים קשה לגלבינו, אין מצווה לעלות לחג ליום כיפורים לראש השנה. למה? הוא אמר פשוט, אתה צריך בשלושת הרגלים לבוא לקבל השראת שכינה. איפה יש השראת שכינה? כי אם לא מקום אשר יבחר יושב אלוהיך לשכנות ידרשו, ואתה שמה. ב10 ימים האלו דרשו השם בי עם הצעו קרוב וביותו קרוב. של מה אתה מזבז כסף נסיעות לירושלים? איפה שאתה, שמה השראת שכינה. איפה שאתה, בבית שלך, בבית הכנסת, לא משנה איפה שאתה גר. בחוץ לארץ, בארץ,
דרשו השם ממצאו קרוב להיותו קרוב. הקדוש ברוך הוא פה קרוב לנו. אין מצווה לעלות לרגל ביום בימים האלו. אנחנו מבינים את המשמעות של הימים האלו. עכשיו המלך נמצא קרוב. אתה צריך משהו? דבר איתו. ישר. אחר כך, במשך השנה, צריך הרבה הרבה לדפוק. עכשיו הזמן, עכשיו זה הזמן. עכשיו המלך קרוב. באלו לקדוש ברוך הוא בדרך. מגיע אלינו. אבל עכשיו, בעשרה ימים האלו, ממחר בלילה, הקדוש ברוך הוא הקרוב. קרוב השם לכל קוראיו ולכל אשר יקראו בימים. מי שמייקר את הימים האלו, מי שמנצל את הימים האלו, אז הוא מרווח. הוא מקבל, מקבל מסודר לכל החיים, מסודר לכל השנה. כמובן שהקדוש ברוך הוא מתנה את זה, רגע, אבל במשך השנה, תפלל טוב, תמשיך להתפלל. כמו שהבן יש חיים מביא, דוד המלך אמר, חונני השם, כי אליך יקרא כל היום. יש פעמים בן אדם, מתחנן, קורע את השמיים. הלאה, הקדוש ברוך הוא נותן לו, פתאום שוכח את הקדוש ברוך הוא חצי שנה. עד הסתירה הבאה. בסתירה הבאה פתאום הוא נזכר. ריבונו של העולם, עכשיו אני נזכר. דוד המלך אומר, חונני השם, כי אליך אקרא כל היום. גם אחרי שתיתן לי, אני אשמור איתך על קשר, אל תפחד. גם אחרי שתשפיע עליי טובה, אני נאמן. אל תדאג, אני אשמור קשר, אני אמשיך לעשות את מה שאתה רוצה, שלא יהיה וישמע נשורון ויבעט. זה מה שאדם צריך לעשות, לנצל את הימים האלו. בפרט, ראש השנה, מגיע הזמן של תקיעת השופר. הזמן הזה של תקיעת השופר זה עת רצון גדולה בשמיים. עת רצון גדולה. אשרה ואשרה חלקו מי שמנצל את הימים האלו, בן אדם ירהר בתשובה בזמן תקיעת שופר. יש מחלוקת גדולה לגבי וידוי. אם לומר את הוידוי בין התשרת לתשת ובין התשת לתרת או לא. דעת מרן רב עובדיה שלא להגיד את הוידוי. ולמה? בגלל אנחנו בתורה כתוב שלוש פעמים תרועה. המילה תרועה כתובה בתורה שלוש פעמים. פעמיים בראש השנה ופעם אחת ביום הכיפורים. בפרשת אמור כתוב זיכרון תרועה יהיה לכם. ראש השנה, זיכרון תרועה. זיכרון. בפרשת פנחס, כתוב, באחד לחודש השביעי, מקרא קודש יהיה לכם, יום תרועה יהיה לכם. יום תרועה. בפעם השלישית, כתוב לגבי יום הכיפורים של שנת היובל. והעברת שופר תרועה בחודש השביעי. זה שלוש פעמים שכתוב תרועה. ויש גזרה שווה שכל התרועות שוות. כל התרועות שבחודש השביעי הן שוות. ויש לנו עוד לימוד שהגמרא מביאה בראש השנה בדף ל"ד, שכל מקום שצריך שכתוב תרועה, אז צריך שיהיה תקיעה לפני ותקיעה אחרי. תקיעה לפני, תקיעה אחרי צריך. אז אם כן, כמה תקיעות אדם צריך לשמוע בראש השנה? תשע. אני צריך לשמוע, כי כתוב שלוש פעמים תרועה. וכל תרועה, הרי צריך שיהיה תקיעה לפני ותקיעה אחרי. בין 1, 3 כפול 3, 9. מהתורה, אם תשמע תרת, בראש השנה, יצאת את החוק. זהו, קיימת את המצווה. רק מה? שהגמרא הסתפקה, מה שהתורה אמרה, יום תרועה יהיה לכם. והתרגום אומר, יום יבבה יהיה לכל, יבבה. איך הסדר שבן אדם מייבב? מה התורה התכוונה? האם התורה התכוונה לשברים גנוחי גנח? כשבן אדם מייבב, אז הוא בהתחלה עושה הנחות כבדות. ככה, הנחות כבדות. או שהתורה התכוונה על מה שבן אדם יתייפח אחרי זה. כשבן אדם יתייפח בבכי, אז הוא עושה קולות קצרים. ככה בן אדם עושה. זה יבבה, זה יללה. השאלה היא, כשהתורה אמרה יום תרועה יהיה לכם, האם היא התכוונה ליבבה, לגניחה, לנוחי גנח, וזה מה שאנחנו קוראים לזה שברים, או שהתורה התכוונה לילולי אליל, יללה, שזה טו-טו-טו-טו ככה, זה התורה שאנחנו קוראים לזה, או שהתורה התכוונה גם לזה וגם לזה, גם לשברים וגם לתרועה. טוב, איך נדע? עכשיו אתה צריך לשמוע 9 תקיעות. כל תקיעה אתה צריך שיהיה
כל תרועה אתה צריך שיהיה תקיעה לפני תקיעה אחרי. אז אנחנו עושים תקיעה ושברים תרועה. זה השברים תרועה, בלשון התורה זה נקרא תרועה. אבל זה גם גדוחי גנח וגם ילולי ילין. אני עושה את זה מספק. אולי גם השברים וגם התרועה, שניהם, זה מה שהתורה התכוונה כשהיא אמרה יום תרועה יהיה לכם. כי כשהתורה אמרה יום תרועה היא התכוונה כסדר שבן אדם מייבב. מה הסדר שבן אדם מייבב? הוא קודם גונח ואחר כך מיילל. לכן אנחנו לא עושים תקיעה, תרועה, שברים ותקיעה. לא עושים בסדר הזה, עושים תשרת. לא עושים תרשת. למה? כי בן אדם לא מתחיל מהסוף להתחלה. אין בחייה למפריע, בן אדם לא בוכה מהסוף להתחלה. בוכה מההתחלה לסוף. קודם הוא גונח. ככה. זה שברים ואחר כך תרועה. אז אנחנו עושים קודם שברים תרועה. אחר כך מגיע השברים, תקיעה, שברים, תקיעה. אני לא יכול להגיד את הווידוי בין התשרת לבין התשת. למה? כי אתה ברכת אשר תקענו תודה וציוונו לשמוע כל שופר. טוב, תקעת תקיעה. הרי זה תקעת שברים, שברים תרועה. אולי זה מה שהתורה התכוונה? אולי התורה לא התכוונה בכלל על שברים תרועה. התורה התכוונה על תשת, תקיעה, שברים, תקיעה. אז כל מה שתקעת זה הבל הבלים, זה לא טוב. כי גם אם תקעת, אבל אחרי זה אתה תקעת שברים תרועה, יש לך הפסק בקול שהוא לא טוב. לא על זה התורה התכוונה, התורה התכוונה על שברים בלבד. נמצא שהברכה שברכת מקודם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע קול שופר, עכשיו זה התקיעה האמיתית. כשאתה תוקע תקיעה, שברים תקיעה. אז איך אתה תתוודא ותגיד וידוי בין תשרת לתשת? זה הפסק. בין הברכה לתקיעה אתה מפסיק. לא מפסיקים בין ברכה לתקיעה. אותו הדבר... איך אפשר להגיד בכלל את הוידוי? אלה שנוהגים לומר את הוידוי, אז הם מחכים. לא, אין זמן להגיד את הוידוי. אז מחכים. תוקע מחכים. השעה כל כך גדולה, השעת הרצון שיש בשמיים עכשיו כל כך גדולה, שאדם שבאמת מערער תשובה בליבו וחוזר בתשובה אמיתית, הקדוש ברוך הוא קרוב, הקדוש ברוך הוא יקבל, אתה יודע מה זה? דוד המלך אמר, כי עוונותיי עברו ראשי כמסע כבד יכבדו ממני, שמים עליך פה עכשיו תיקים כאלה כבדים, והקדוש ברוך הוא קרוב אליך, הוא אומר לך, תשמע, תערער בתשובה, אני זורק את כל העבירות שלך, זורק אותן. אז הרב מנציון היה אומר, אני מפחד לא להתוודות. איך אפשר לא להתוודות? אז לא במשך היום מצליחות. זה דעת. אדם לא יריב, אדם לא יעורר, אדם לא יעורר חטא. זה נכון. אסור לאדם לעורר בידיים, בפועל אסור. וככה לא עורר? כי כאן... לא, בלחש. מה? לא, אני אומר מי שאומר את זה. אלה שנוהגים לומר. בנדל חברו גם צריך לבקש שצריך לכסף גם מהקדוש ברוך הוא. אבל קודם, תגיד גזלנו, תעשו את הגזל. ויעזור. אפילו יקרים כל אלי נוויות שבעולם אומרת המשנה, זה לא יעזור לו. קודם, איך תרצה אותו? שהוא מתרצה לך, עכשיו תגיד לקדוש ברוך הוא, דיברנו דופי ולשון הרע, גזלנו. לא, אם אתה לא מחזיר את הגזלה, מה זה יעזור שאתה מבקש ממנו? מה שכן, המשנה ברורה מביא בהלכות יום הכיפורים. אדם שגזל, הוא לא יודע מדי הוא גזל, עבר הרבה זמן, שכח, איבד קשר,
עכשיו הוא חוזר בתשובה שלמה. הגמרא אומרת שמי שגזל ולא יודע, לא יודע ממי, יעשה בזה צורכי רבים. רש"י כותב במסכת ביצה, מה זה יעשה בזה צורכי רבים? מה, אני לא הוקוס פוקוס? אז הוא כותב שעל ידי שהוא עושה בזה צורכי רבים, אז בטח יש מישהו מהרבים שיהנה ממה שהוא עשה. ואז הנה, אתה כביכול השבת לו, נתת לו תמורה בדבר אחר, היטבת איתו. ככה רש"י כותב. בזמננו קשה לעשות את זה, בגלל שהעולם כל כך גדול, זה צורכי רבים. מה, מישהו מבני ברק או תגיד מרמת גן, ואני עושה בזה צורכי רבים פה, בברכיה. הוא לא ייהנה מזה. יש את הנכדים שלו, הבנים שלו. איך? נכדים שלו, הבנים שלו. טוב, האמת, מדינא דגמרא ככה כתוב. מה שכתוב, כתוב. אדם גזל ולא יודע למי גזל, יעשה בזה צורכי רבים, כך כתוב. מי חזר אותו אדם, כאילו, אחרי שהוא עשה את צורכי רבים, זה רבים? מה? הוא יודע מה. עשו את זה צורכי רבים, נתן אחרי זה חזר האדם, שצריך לתת לו באמת. כאילו, לדעת מיוק? כן, לא, בטח. עושה פעמיים. יודע, כן, אם אתה יודע מי זה, בוודאי, תן לו. פעמיים, כאילו, גם הצורכי רבים שנתת וגם אחרי זה. אני לא יודע אם זה מהעיקר הדין, לא בדקתי את זה, אני לא יודע אם זה מהעיקר הדין, אחרי שהוא עסק. אם הוא כבר נהנה, אז הוא כבר קיבל. זהו. לא, הוא לא נהנה, אחר כמה שנים התברר שזה בן אדם הזה, הוא מצא את הבן אדם. אז אולי זה לפני משורת הדין. מעמדת חסידות, לשלם. אבל המשנה ברורה כותב שבן אדם שעשה תשובה שלמה, הוא לא יודע עכשיו למי הוא גזל, אבל הוא בלבו מתחרט. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יודע, ועד, הקדוש ברוך הוא יודע כמה האדם חוזר בתשובה. ואם התשובה שלו באמת, אמיתית, הקדוש ברוך הוא ייתן בלב אותו אדם למחוא לך. איך, אבל אני לא מכיר אותו, אני כבר לא... הוא ימחא לך בלב שלם. כשהוא יגיד, הרי אני מוכן לסלח, זה יהיה באמת אמיתי, והוא יגיד במפורש, גם לזה שעשה לי את זה ואת זה, אני מוכן לו. ככה הקדוש ברוך הוא יעשה. הקדוש ברוך הוא יסלח את הדברים. יש דברים שבן אדם לא יכול לעשות, בן אדם מוגבל. אבל כדאי, אתה תעשה, קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבלך לעשותו. אתה, אדם יעשה מה שהוא, הקדוש ברוך הוא ישלים את שאר הדברים. תעשה אתה את מה שאתה יכול לעשות. אז זה דעת חכם בן ציון, אבל אמרתי דעת מרן הרב עובדיה לגבי הווידוי שלא להתוודות. לא להתוודות, בשם ואל תעשה עדיף. למה לך להיכנס בידיים בספק ברכות? זה גם במקום שכן מחכים בין התשרת לבין התשת. במקום שלא מחכים, אז אין לך בכלל, אתה לא יכול לדבר. אתה צריך לדבר, אתה צריך לדבר מהמוקד. הוא לוקח לך את הנשימה בשביל להמשיך הלאה וממשיך הלאה. כן. טוב, היום... עליו השלום הרב, פשטו הוראה אותיו, וברוב ככל המקומות זהו כבר קיימו וקיבלו עליהם ועל זרעם לא להתוודות. אבל מהסיבה הזאת, גם, איך אתה תתוודא בין תשת לבין תרת? אולי התרועה האמיתית שהתורה התכוונה, זה תרת, תקיעה, תרועה ותקיעה, זה התרועה האמיתית. וכל מה שתקעת עד עכשיו, זה נבדל, היית מביא שופר, שהיית מביא חליל, או שהיית מביא גם כינור. יום טוב, רק אסור לחלל בחליל ולנגן בכינור, אבל כאילו זה קולות בעלמא. ועכשיו זה התקיעה האמיתית. התקיעה, תרועה, התקיעה. לכן, גם כן אסור לאדם לדבר, סתם לדבר, לא מדברים. בזמן התקיעות אסור לדבר, צריך להקשיב בשקט, לשמוע על מה שהתוקע, תוקע, לערער תשובה בליבו, לערער אין בעיה. לערער, רוצה לערער את מה שכתוב. אם הוא יכול, רוצה, לפני כן, כשהתוקע אומר פסוקים, אז אתה יכול להסתכל במה שכתוב שם, לפני שהתוקע תוקע, ואז אתה רואה את הדברים שכתובים. אבל בזמן התקיעות, שיהיה מרוכז לשמוע את התקיעות, שיהיה בכובד ראש, ואז התקיעות יעלו לרצון. זה זמן גדול מאוד, הזמן הזה של התקיעות. כתוב, אנחנו תוקעים. איך? זה מצוות היום. לדעת, המצווה דאורייתא של מצוות היום זה תקיעת שופר. בתורה לא כתוב שראש השנה זה יום הדין. זה לא כתוב בתורה. זה, עשו בזה אסמכתא בתהילים, תקעו בחודש שופר, בכסף יום חגנו, איזה חג שהלבנה מתכסה לו? ראש השנה. בפסח זה בט"ו, אתה רואה את הירח מלא. סוכות, ט"ו, מלא. איזה חודש הלבנה מתכסה? לא רואים אותה? זה ראש השנה. ואז תוקעו באחד השופר, תוקעים. זה אבל לא מצוות היום, מצוות היום זה התקיעת שופר, זה המצווה דאורייתא. כמובן, כיוון שאנחנו יודעים שזה יום הדין,
אז זה לא צחוק, יום המשפט. בן אדם רוצה להגיע מוכן, אז הוא מכין את עצמו, מגיע עם חודש אלול, ימי הרחמים, כבר קמים לסליחות. בסדר, זה אחר מהדברים שמסביב, אבל גולת הכותרת זה התקיעת שופר, זה הדברים של היום.